שלום יוטיוב, היום אני אראה לכם למתחילים במיינקראפט איך משחקים, משיגים משאבים וכל זה. אז להתחלה נכנסים למיינקראפט, אני אשלח לכם גם את ההורדה למטה ואת כל הדברים, אולי אני אסביר אחר כך ואולי לא מבטיח. נכנסים לכדור הארץ כאן, ואז מחפשים אנגלית, כתוב בעברית, הנה ככה בסוגריים IL באנגלית, ואז בוצע, ואז נכנסים לאפשרויות, ואז יש כאן מוזיקה, קול וקושי, דברים אחרים אל תיגעו, קושי להתחלה, למתחילים תעשו קל. הגדרות וידאו, כאן תעשו לבהיר וקנה מידת המשק תעשו גדול, ואז בוצע, ואז עוד פעם בוצע, ואז מתחילים לשחק. סליחה, לוחצים כאן צור עולם, ואז שם, מה שבא לכם. אני אחרבש, אוקיי לעכשיו, ואז מצב במשחק הישרדות, זה עם אוכל וחיים, אני אסביר לכם, עם אוכל וחיים, אם אתם מתים, אתם נהיים ליד המיטה שלכם איפה ששמתם, אם אין לכם מיטה, אז זה פשוט זורק אתכם מקום אחד בעולם, לא משנה איפה, סתם זורק אתכם. עוד כל זה אותו דבר כמו הישרדות, אבל אם אתה מת אתה חייב למחוק את העולם. יצירתי יש לך בלי סוף אוכל, בלי סוף חיים, בלי סוף משאבים, בלי סוף הכל, ואוכל אני אסביר לכם אחר כך למה התכוונתי. יש כאן סוג עולם ברירת מחדל ושטוח חל, שטוח חל זה שווה ליצירתי, ויש כאן ליצור מבנים, זה תעשו דלוק כי זה כפרים וזה, ואז בוצע, ואז צור עולם חדש. הנה הישרדות, צור עולם חדש, ואז זה טוען, אני אחזור אליכם כשזה ייכנס. וכן, חזרתי, זה נכנס. אז כן, בגלל שאני בג'ונגל יש כאן המון דברים, ובגלל התוכנה יש לי קצת לאגים. וכן, זה ג'ונגל, אני שונא ג'ונגל, אני לא יכול להסביר את זה למה. הנה תמנונים, הם לא יעשו לכם כלום. אז טוב, אני אצא בינתיים מהג'ונגל, אני אעצור את הצילום ויחזור אליכם כשאני אצא מהג'ונגל. כן, יצאתי מהג'ונגל ואני עכשיו במדבר. עכשיו להתחלה בהישרדות או שהארדקור אנחנו צריכים להרוג 3 כבשות, כי מכבשות אנחנו נכין מיטה, ומיטה זה דבר בין החשובים במשחק להתחלה. אבל אז הנה מצאתי פרות, אני ארוג אותם כדי לשים מהם אוכל. מה אתה בורח? יופי. אז בקיצור עכשיו אותם אני לא ארוג. אז כן, בסרטונים הבאים עכשיו אני הולך למצוא כבשות. בזמן שאני מחפש כבשות אני אדבר איתכם מה יהיה בסרטון הבאים שלי וכל זה. אז כמובן זה הסרטון הראשון שלי כמו שאתם יודעים לפי הכותרת. אז בסרטון זה בסרטונים הבאים שלי אני אראה לכם את המודים, איך מכינים דברים אחרים, שיש לי 2 שיטות איך מוצאים יהלומים. הנה פחם, אני אראה לכם אחר כך. כן, ועוד דברים. וכן, ויש לי עוד חברים שיצלמו דברים על משחקים אחרים או שאותו דבר, אבל לא, או שהמיינקראפט על דברים אחרים, ויש לי לאגים בגלל תוכנה ובגלל שיש כאן המון דברים. והנה זאבים, אין לעצמות כדי לאלף אותם, אולי אני אעשה סרטון במיוחד בשביל זה,
ואני כן, אני אעשה סרטון לדברים מגניבים. אז אני עכשיו אעשה עצירה קטנה ואני אמצא כבשות. טוב, חכו. כן, חזרתי. חכו. כן. תודה, זיווים, הרגתם לי את הפרה. סליחה, את הכבשה. יופי, הזיווים עושים לי את העבודה. יופי, תודה. יופי, יופי, יופי. יש לי 3 צמר. וכן, הכי חשוב שלא משנה באיזה צבע הכבשות. למשל בכתום, אם תמצאו זה נדיר. כי אני לא מצאתי. אם תמצאו תכתבו מה שבא לכם. בקיצור, עכשיו עצים. אני מציג עצים. ונכון שאמרת לכם אוכל. הנה, לזה התכוונתי. הנה, שאין האוכל לא שלם, אתה יכול לאכול את האוכל של התרנגולות, פרות, איך זה. אז, איך משיגים קרשים? שמים כאן את העצים, לוקחים את הקרשים. עכשיו מכינים שולחן עבודה. שמים את השולחן עבודה כאן. שמים את הצמר. הנה ככה. תסתכלו טוב. ניתה אחד. עכשיו אני עושה תיבה. תשמעו שם את הדברים. עכשיו אני עושה מקלות. לוקח את כל המקלות. והכנתי, זכרתי גרזן. עכשיו הכנתי מקוש והכנתי חרב. וכן, זהו. עכשיו, אחרי שיש לי את כל הדברים האלו ובינתיים לא צריך כלום, הלכתי להשיג אבנים. הנה, כבר מצאתי אבנים. וכן, הדברים האלו שבצד כאן זה מוד to main items. אני אעשה על זה סרטון הדרכה איך מודים. זה דבר חשוב לדעתי לסרטונים אם אתם רוצים לצלם. הנה מפה. טוב, מה אכפת לי? טוב, לוקח מקוש, שובר את האבנים. אני צריך המון אבנים. טוב, אני אעשה עכשיו עצירה. אני אחזור אליכם כשיהיה לי מלא אבנים. וחזרתי. הנה, אני בניתי כזה, הרסתי 23. אז בקיצור, זה יכול להיות בית קטן בשבילכם מההתחלה. עכשיו, שמים כאן את התיבה, לא משנה איפה, שולחן עבודה, סליחה. כאן אני שם את המיטה, וכאן אני שם את התיבה. עכשיו, אני מכין כלי ממקוש מאבן, וחרב מאבן. כן, זהו. גם אני אשלח לכם להתחלה, זה סבבה, זה טוב. בסרטונים הבאים שלי, כמו שאמרתי, אני אראה לכם דברים שהמצאתי, שאחרים שלי המציאו ואני, שחשבנו עליהם ביחד, שהמצאנו, שלא התאכנו, זה במיוחד. דברים כאלו. וכן, וגם כן. אז טוב, אני חושב שהסרטון עזר לכם. תודה על הצפייה, וכל מי שראה את הסרטון הזה שיכתוב בתגובות ויעשה לייק. ראיתי את זה, תודה שעזרת. טוב, ביי.